דור קסנטי הייתה בת 23 בלבד בהירצחה. ילדה בעצמה. אחת מתוך עשרות קורבנות לאלימות מצד בן זוגן. אני מניחה שהמחשבה שמאחורי הכותרת ילדים בצל האלימות היא על ילדים שעדים לאלימות בין הוריהם או חשופים גם לאלימות שמופנית כלפיהם. אבל יש ילדים שהופכים קורבנות של אכזריות בלתי ניתנת לתיאור. כל ילד שראה את אבא שלו מרים יד על אמא שלו הוא קורבן, והתמונה הזו לא תימחק מזיכרונו שנים רבות. לא פלא שחלק מהם הופכים בעצמם בבוא היום לגברים אלימים. הרי זה מה שהם מכירים מהבית. האינטרס שלנו כחברה וכמדינה הוא לא רק להציל אותם מסביבה אלימה, אלא להציל את סביבתם העתידית, את הילדים שיוולדו להם בבוא היום. על סדר היום הציבורי עלה לאחרונה נושא הטרדות המיניות. עוד סוג של אלימות גברית המופנית כלפי נשים. עכשיו זו הכותרת החשובה שבה עוסקים כל כלי התקשורת, ואני מברכת על כך. אבל באותה מידה אני רוצה לשמוע ולראות סיקור נרחב, נחרץ ובלתי פוסק של המאבק שלנו על שלומם של ילדות וילדים ועל שלומן של נשים שהפכו קורבנות לאלימות פיזית ומילולית מתמשכת, כזו שעשויה להיגמר ברצח כפי שקורה לעתים קרובות מדי. בחזית המאבק הזה עומדים ארגוני הנשים ורשויות הרווחה. נמצאות ונמצאים פה אנשי ויצו, משרד הרווחה, אנשים ונשים חדורי כוונה טובה, חמלה ורגישות. אבל לצערי לא מגובים בתקציבים מספקים, סמכויות מספקות והגנה של הרשויות. כולנו שמענו לא פעם על המתקפות החריפות שחווים וחובות עובדות ועובדים סוציאליים. כולנו יודעות ויודעים את מצבם של המקלטים לנשים וילדים שחולצו ממעגלי אלימות, ובאילו תנאים בלתי אפשריים הם מתקיימים. כולנו אחראיות ואחראים לגורלם של הנשים והילדים הללו. האלימות כלפי נשים היא טרור. עד לפני כמה שנים עוד נהגו לכנות את זה רצח על רקע רומנטי. מה זה רומנטי? מה אני אגיד לכם? אם ככה נראית רומנטיקה, אז אנחנו מבטרות על התענוג. זה לא רומנטי, זה לא רגשי. זה לא יכול להיצבע בצבעים שמטשטשים את האמת. זה טרור. גבר שרוצח פעוט בין 8 חודשים במיטתו הוא מחבל, וצריך להישפט כמחבל. בלי רחמים, בלי סליחה, בלי שום אפשרות לחנינה עד קץ הדורות. אנחנו חוטאים לקורבנות האלימות כשאנחנו מנתקים אותם מסביבתם ומחביאים אותם. אני יודעת. אין כרגע אלטרנטיבה, וגם ככה לא מעט גברים מפרים בשיטתיות צווי הרחקה ומנסים לפגוע בבני משפחתם גם לאחר שחולצו ממעגל האלימות. אבל לתחושתי, אנחנו עושים את החיים שלהם קלים מדי. גבר אלים צריך להיות מנודה ומוכה חברתית. הוא צריך להיות כלוא וסגור ונעול, ולא האישה והילדים. הוא צריך להיות מוגבל בתנועה, נתון למעקבים. את החופש שלו צריך לשלול. שידע ושישלם מחיר כבד על כל אקט של אלימות. אין מקום להפרדה בין גורלן של נשים שסובלות מאלימות לבין גורלם של ילדים שחיים בבית אלים. ברוב המקרים, הנשים והילדים הם יחידה אחת. הם חולקים את האימה, את הסבל והכאב. אלה נצרבים בהם. ילד יזכור לעד את כף היד שהקטה אותו, ויזכור את כף היד שהקטה את אימא שלו. אימא תישא לעד את הכאב המכה שהיא קיבלה, אבל עוד יותר מזה, את כאב המכה שהילד שלה קיבל. אני מניחה שרובנו הורים. מי מאיתנו לא עמד בפעם הראשונה בפני סיטואציה שבה הילד שלנו נפל או נחבל, כמו שקורה לכל הילדים. והסריטה על האור שלו הכאיבה לנו כאב פיזי מוחשי. אז אני לא מסוגלת אפילו להתחיל לתאר מה עובר על אימא שהילדים שלה חבולים ופצועים ממעשה ידי אביהם. על אחת כמה וכמה כשהיא לא יכולה לעשות דבר כדי להגן עליהם. וכאן אנחנו צריכים להיכנס לתמונה, להכפיל ולשלש את התקציבים המיועדים להבטחת שלומם של נשים וילדים, להחמיר את האנישה, למקד את המאמצים בהרחקת התוקף ויצירת מעגל חברתי שלם שלא מוכן לקבל לתוכו גבר שהרים יד על אשתו וילדיו, ולחבק בכל הכוח ועם כל הלב את הקורבנות, נשים וילדים שראויים בביטחון אישי וכלכלי וראויים לחיות. פשוט לחיות, כי חיים בצל האלימות אינם חיים. תודה רבה.